שלום וברכה, מסכת נזיר דף מ"ד, אנחנו מתחילים בשורה ה-12 מלמעלה. אומרת המשנה, שלושה מינים אסורים בנזיר, הטומאה והתגלחת והיוצא מן הגפן, ומפרט את המשנה במה כל אחד מהמינים הללו חמור משאר המינים. חומר בטומאה ובתגלחת מאשר מביוצא מן הגפן, שהטומאה והתגלחת סותרין, והיוצא מן הגפן אינו סותר. ואומר התוספות שטומאה דאורייתא במפורש כתוב בה שהיא סותרת את ימי הנזירות הראשונים, שהרי כתוב והימים הראשונים יפלו, וגם לגבי תגלחת כבר למדנו שהיא סותרת 30 ימי הנזירות, שהרי צריך שיהיה שיער בשעת תגלחת המצווה. מה שאין כן, נזיר ששתה דבר היוצא מן הגפן שהוא אינו סותר את ימי נזירותו, כמו שתלמד הגברה בהמשך. וממשיכה המשנה, חומר ביוצא מן הגפן מבטומאה ובתגלחת, שהיוצא מן הגפן לא הותר מכללו. לעומת זאת, בטומאה ותגלחת הותרו מכללן בתגלחת מצווה ובמת מצווה. ומסביר התוספות שלנזיר אסור לשתות יין בכל מקרה, בין אם מדובר על יין מצווה, בין אם מדובר על יין רשות, וגם אם הוא נשבע אשתי יין ואחר כך הוא נדר בנזיר, שגם אז הוא אסור ביין. מה שאין כן, תגלחת שיש מקרים שהיא הותרה, למשל בתגלחת של נזיר מצורע, וגם טומאה יש מקרים שהיא הותרה, למשל במת מצווה. וממשיכה המשנה, וחומר שקיים בטומאה מבתגלחת, שאומנם אמרנו שהחומר בהם מאשר ביוצא מן הגפן, זה שהם סותרים והיוצא מן הגפן אינו סותר, אבל בנושא הזה קיים ביניהם הבדל, שהטומאה סותרת את הכל וחייבים עליה קורבן, ותגלחת לעומת זאת אינה סותרת אלא 30 יום ואין חייבים עליה קורבן. ונסכם את המשנה בטבלה הבאה. שלושה מינים אסורים בנזיר, הטומאה, התגלחת והיוצא מן הגפן. לגבי דין סתירת ימי הנזירות, חמורים הטומאה והתגלחת מאשר היוצא מן הגפן, שהיוצא מן הגפן לא סותר כלל את ימי הנזירות, הטומאה והתגלחת לעומת זאת כן סותרים את ימי הנזירות, אבל יש ביניהם חלוקה. הטומאה סותרת את הכל וחייבים עליה קורבן, לעומת התגלחת שהיא סותרת רק 30 יום ואין חייבים עליה קורבן. לעומת זאת, היוצא מן הגפן חמור מאשר הטומאה והתגלחת, שהוא לא הותר מכללו. זאת אומרת, אין שום מציאות בהם לנזיר מותר לשתות יין או דבר אחר היוצא מן הגפן, לעומת הטומאה שהיא הותרה במציאות של מת מצווה, והתגלחת שהיא הותרה במציאות של מצורע נזיר. והגמרא דנה עכשיו, מה המקור להבדלים בין האיסורים השונים? כאשר יש תבנית קבועה, יש שאלה, יש קל וחומר שמוכיח את השאלה, ואז מביאה הגמרא את הדחייה. שואלת הגמרא, וטומאה לא תותר מכללה, שהרי קל וחומר מיין, ומה יין שאינו סותר, הוא לא הותר מכללו, אז טומאה שסותרת אינו דין שלא תותר מכללה? מתרצת הגמרא, תלמוד לומר, לאביו ולאמו לא יתאמה. והרי המילים הללו מיותרות, שכבר כתוב שם בפסוק על כל נפשות מת לא יבוא. ומכאן לומדים שלאביו ולאמו הוא לא יתאמה, אבל מתאמה הוא למת מצווה. השאלה הייתה, מדוע טומאה לא תותר מכללה? זאת אומרת שאיסור הטומאה לא יותר אפילו לצורך קבורה של מת מצווה, קל וחומר מיין, שהרי יין יותר קל מטומאה, שהוא אינו סותר כלל את ימי הנזירות, והדין שיין לא הותר מכללו, אז טומאה שהיא יותר חמורה מיין, שהרי היא כן סותרת את ימי הנזירות, אז אינו דין שלא תותר מכללה? דחתה הגמרא ואמרה שכתוב בפסוק לאביו ולאמו לא יתאמה, ועל ידי כך הדגישה התורה שדווקא לאביו ולאמו לא יתאמה, אבל כן מתאמה הוא למת מצווה. ושואלת הגמרא, ויין יותר מכללו, קל וחומר מטומאה. מה טומאה שהיא סותרת הותרה מכללה? אז יין שאינו סותר אינו דין שיותר מכללו? עונה הגמרא, אמר קרא, כתוב בפסוק, מיין ושחר יזיר. ומכאן לומדים לאסור יין מצווה כיין רשות. זאת אומרת, מדוע שיין לא יותר מכללו, שיהיו מצבים שלצורך מצווה יהיה מותר לנזיר לשתות יין, קל וחומר מטומאה, שהרי טומאה יש בצד שהיא יותר חמורה מיין, שהיא סותרת את כל ימי הנזירות, ובכל זאת היא הותרה מכללה, אז יין שהוא קל מטומאה, שאינו סותר את ימי הנזירות, אינו דין שיהיה מקרים שהוא יותר מכללו. דוחה הגמרא שנאמר בפסוק מיין ושחר יזיר, וזה בנוסף למה שכתוב שמכל אשר יעשה מגפן היין אסור לנזיר לאכול. הרי שיש פה ייתור בפסוק, ומהייתור הזה לומדים לאסור יין מצווה כיין רשות. ממשיכה הגמרא ושואלת, ויין יסתור את הכל, קל וחומר מטומאה, שהרי מה הטומאה שהותרה מכללה סותרת את הכל? אז יין שלא הותר מכללו לא כל שכן שיסתור,
עונה הגמרא, אמר קרא, כתוב בפסוק, והימים הראשונים יפלו, כי תמי נזרו, ומכאן לומדים שטומאה סותרת ואין היין סותר. זאת אומרת, שואלת הגמרא, מדוע שמי ששותה יין לא יסתור את כל ימי נזירותו, קל וחומר מטומאה? שהרי יש צד שאיסור הטומאה קל יותר מאיסור יין, שהרי טומאה הותרה מכללה, ובכל זאת היא סותרת את הכל. אז יין שהוא חמור מטומאה שלא הותר מכללו, לא כל שכן שהוא יסתור את הכל. דוחה הגמרא שכתוב בפסוק, והימים הראשונים יפלו כי תמי נזרו. ויכלה התורה לומר, והימים הראשונים יפלו, בלי הנימוק של כי תמי נזרו. אלא שבאה התורה ללמד שדווקא טומאה סותרת את ימי הנזירות, ואין היין סותרת ימי הנזירות. ממשיכה הגמרא ושואלת, והתגלחת יסתור את הכל, קל וחומר מטומאה, שהרי, ומה הטומאה שלא עשו בה מטמא כמטמא, היא סותרת את הכל, אז תגלחת שעשו בה מגלח כמתגלח, אינו דין שתסתור את הכל? דוחה הגמרא, אמר קרא, כתוב בפסוק, והימים הראשונים יפלו, כי טמא נזרו, טומאה סותרת את הכל, ואין תגלחת סותרת את הכל. שאלת הגמרא, מדוע שלא נלמד תגלחת מטומאה, שנזיר שיתגלח במהלך הנזירות שלו, יהיה צריך לסתור את כל ימי הנזירות מחדש, ולא רק 30 יום. קל וחומר מטומאה, שיש צעד שטומאה קלה יותר מתגלחת, שהרי בטומאה לא עשו מטמא כמטמא. זאת אומרת, שמי שטימא את הנזיר, לא לוקה בעקבות כך, מה שאין כן תגלחת, שעשו בה מגלח כמתגלח. שמי שמגלח את הנזיר, עובר על איסור ולוקה בעקבות כך, אז אינו דין. שגם התגלחת תסתור את כל ימי הנזירות ולא רק 30 יום, דוחה הגמרא כמו קודם שהתורה אמרה והימים הראשונים יפלו כי תמי נזרו, רק טומאה סותרת את הכל ואין תגלחת סותרת את הכל. ממשיכה הגמרא ומקשה, וטומאה נעשה בה מטמא כמטמא, קל וחומר מתגלחת. ומה תגלחת שאינה סותרת אלא 30, עשה בה מגלח כמתגלח, אז טומאה שהיא סותרת את הכל אינו דין שנעשה בה מטמא כמטמא? דוחה הגמרא, אמר קרא, כתוב בפסוק, ותימא ראש נזרו. ומכאן עומדים דווקא למתמא ראש נזרו. זאת אומרת, שואלת הגמרא, מדוע שבטומאה לא נעשה מטמא כמטמא, שאדם שטימא את הנזיר, יהיה חייב מלכות, קל וחומר מתגלחת. שיש צד שתגלחת קלה יותר מטומאה, שהרי תגלחת אינה סותרת אלא 30 יום, ובכל זאת עשתה בה התורה מגלח כמתגלח, שמי שגילח את הנזיר עובר על איסור ולוקה. אז טומאה שהיא סותרת את כל ימי הנזירות, אינו דין שנעשה בה מטמא כמטמא. דוחה הגמרא שנאמר בפסוק וכי ימות מת עליו בפתע פתאום, ואז אומרת התורה ותימא ראש נזרו. והמילים ותימא ראש נזרו מיותרות, שהרי ברור שהמת מטמא אותו. אלא מכאן לומדים שאיסור טומאת נזיר רלוונטי רק לנזיר עצמו שהוא המטמא, ולא לאדם אחר שהוא מטמא אותו. ממשיכה הגמרא ושואלת, ותגלחת לא נעשה בה מגלח כמתגלח, קל וחומר מטומאה, שהרי מה הטומאה שהיא סותרת את הכל לא עשו בה מטמא כמטמא, אז תגלחת שאינה סותרת אלא 30 יום, לא כל שכן שלא נעשה בה מגלח כמתגלח. דוחה הגמרא, אמר קרא, שהרי כתוב בפסוק, תער לא יעבור על ראשו, קריבי לא יעבור הוא ולא יעבור לאחר. זאת אומרת, מדוע אמרנו שבתגלחת דין מגלח כמתגלח? הרי יש צד שטומאה חמורה מתגלחת, שטומאה סותרת את כל ימי הנזירות, ובכל זאת לא עשו בה מטמא כמטמא. אז תגלחת שהיא קלה מטומאה, שהרי היא אינה סותרת אלא 30 יום, אז לא כל שכן שלא נעשה בה דין מגלח כמתגלח? עונה הגמרא שמלשון הפסוק תער לא יעבור על ראשו, לומדים שתי משמעויות. משמעות אחת, שהנזיר עצמו לא יעביר את התער על ראשו, ומשמעות שנייה, שהתער לא יעבור על ראשו בכל מקרה, גם על ידי אדם אחר. ממשיכה הגמרא ושואלת, ותגלחת לא תותר מכללה, קל וחומר מיין, שהרי, ומה יין שאינו סותר לא הותר מכללו, אז תגלחת שסותרת אינו דין שלא תותר מכללה? דוחה הגמרא, אמר רחמנה, כתוב בפסוק ראשו, וגם כתוב, ואמר רחמנה זקנו. השאלה, מדוע המשנה אמרה, שיש מציאות שתגלחת מותרת מכללה, וזה לצורך נזיר מצורע. והרי, יש צד שאיסור היין קל מאשר איסור התגלחת, שהרי יין אינו סותר את ימי הנזירות כלל, ובכל זאת יין לא הותר מכללו. אין מציאות שלנזיר מותר לשתות יין, אז תגלחת שהיא חמורה יותר, שהיא סותרת 30 יום מימי הנזירות, אינו דין שהיא לא תותר מכללה. דוחה הגמרא, שהתורה פירטה לגבי תגלחת מצורע שהוא צריך לגלח גם את ראשו וגם את זקנו,
וזה למרות שנאמר שם בפסוק שהוא צריך לגלח את כל שערו. ומהאיתור של זקנו ושערו למדנו בדף מ"א שהמצורע חייב לגלח את כל שערו, וזה דוחה את כל איסורי התגלחת. מותר לו להקיף את פאות הראש, מותר לו לגלח את פאות הזקן בתער, וגם במקרה שהוא נזיר מותר לו לגלח את כל שערו. ושואלת הגמרא, ותגלחת לא תסתור כלל, קל וחומר מיין, שהרי ומה יין שלא הותר מכללו אינו סותר, אז תגלחת שהותרה מכללה אינו דין שלא תסתור. דוחה הגמרא, באינן גידול שיער והליקה. שאלת הגמרא, מדוע שלא נלמד שתגלחת לא תסתור כלום מימי הנזירות, קל וחומר מיין? שהרי יש צעד שיין יותר חמור מתגלחת, שהוא לא הותר מכללו, ובכל זאת הדין שנזיר ששתתה יין אינו סותר כלום מימי נזירותו, אז תגלחת שהיא קלה יותר, שהותרה מכללה, שהרי מצורע נזיר מותר לו לגלח את שערו, אינו דין שלא תסתור כלום מימי הנזירות. דוחה הגמרא, שכל הטעם שהתגלחת סותרת 30 יום נזירות, זה על מנת שהוא יוכל לקיים את התגלחת של המצווה כאשר הוא מסיים את ימי נזירותו. והרי מי שגילח את שערו, אין לו כמות שיער של 30 יום, ולכן מסיבה טכנית, דוחים את תגלחת המצווה למשך 30 יום, עד שיצמחו לו שוב שערות על הראש. שאלה אחרונה, ויין יסתור 30 יום, קל וחומר מתגלחת, שהרי ומה התגלחת שהותרה מכללה סותרת, אז יין שלא הותר מכללו אינו דין שיסתור? דוחה הגמרא, מי דיוטמה? הרי כל הטעם שמחכים בתגלחת 30 יום, אלא משום גידול שיער, גבי יין הקל עם שיערו. זאת אומרת, שאלת הגמרא, מדוע שלא נלמד יין מתגלחת, שנזיר ששתה יין יצטרך לסתור 30 יום מימי הנזירות שלו, קל וחומר מתגלחת? שהרי יש צעד שתגלחת קלה יותר מאשר איסור שתיית יין, שהרי תגלחת הותרה מכללה, שיש מקרים שהיא מותרת, לדוגמה מצורע נזיר. ובכל זאת הדין שהיא סותרת 30 ימי נזירות, אז יין שלא הותר מכללו, שאסור לנזיר לשתות יין בכל מקרה שהוא, אז אינו דין שנזיר ששתה יין יסתור 30 ימי נזירות. דוחה הגמרא, שכל הטעם שבתגלחת מחכים 30 ימי נזירות נוספים, זה משום שצריך גידול שיער. אבל נזיר ששתה יין, אז שיערו קיים, וממילא הוא יכול לקיים את מצוות התגלחת. הפכנו דף, אומרת המשנה. תגלחת טומאה כיצד? שנאמר בתורה, וכי ימות מת עליו בפתע פתאום, ותימא ראש נזרו, וגילח ראשו ביום טהורתו, ביום השביעי יגלחנו, וביום השמיני יביא שתי תורים או שני בני יונה אל הכהן, אל פתח או אל מועד. אומרת המשנה, הים הזה בשלישי ובשביעי, מימי חטאת כדין טמא מת, ומגלח בשביעי ומביא קורבנותיו בשמיני. ואם גילח את שערו בשמיני, אז הדין שהוא מביא את קורבנותיו בו ביום. אלו דברי רבי עקיבא. אמר לו, שאל אותו רבי טרפון, מה בין זה למצורע? הוא מסביר התוספות שרבי טרפון אומר לרבי עקיבא, הרי שמעתי ממך שנאמר בפרשת מצורע בתגלחת השנייה, שעושה המצורע ביום השביעי, שאם המצורע גילח את שערו ביום השמיני, הוא מביא את קורבנו ביום התשיעי. אמר לו רבי עקיבא לרבי טרפון, זה הנזיר טהרתו תלויה בימיו, לעומת זאת ומצורע טהרתו תלויה בתגלחתו. ולכן המצורע אינו מביא קורבן, אלא אם כן היה מעורב שמש. הוא מסביר המפרש, שאמר רבי עקיבא לרבי טרפון, באמת אין הבדל בין נזיר ומצורע לעניין הבאת קורבן, אלא שהנזיר טהרתו תלויה בימיו, דהיינו במה שמזים עליו ביום השלישי וביום השביעי. וכיוון שהיזו עליו והוא טבל, הרי הוא טהור כמו שכתוב, וגילח ראשו ביום טהרתו. זאת אומרת שהוא כבר טהור בשעה שהוא מגלח את שערו, ואפילו אם הוא לא גילח את שערו בו ביום. מה שאין כן במצורע, שחלק מהטהרה שלו תלויה בתגלחת. כך שגם אם הוא טבל לפני שהוא גילח את שערו, הוא עדיין לא טהור. שהרי כתוב, והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, ורק אחר כך כתוב, ורחץ את בשרו במים וטהר. ולכן הדין שמצורע לא יכול להביא את הקורבן שלו, אלא אם כן העריבה עליו השמש, דהיינו שהייתה שקיעת החמה, אחרי שהוא עשה את התגלחת וטבל. ושואלת הגמרא, האם רבי טרפון קיבלה מיני מרבי עקיבא או לא? האם הוא הסכים לדברי רבי עקיבא שנזיר שגילח ביום השמיני יכול להביא את הקורבנות שלו בו ביום, או שהוא לא הסכים והוא טוען שהוא יוכל להביא את הקורבנות שלו רק למחרת? מביאה על כך הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה דתני הלל. מהברייתא ששנה הלל, ומדובר על הלל האמורה ולא על הלל התנא. שיש ברייתא שאומרת, גילח בשמיני מביא קורבנותיו בתשיעי. ומאיר התוספות שידוע לגמרא,
שהברייתא הזאת נאמרה לגבי נזיר. ומוכיחה הגמרא, והיא סל כדעתך, ואם היה עולה על דעתך לומר שרבי טרפון קיבלה מיני מרבי עקיבא, שנזיר שגילח את שערו ביום השמיני יכול להביא את קורבנותיו באותו יום, אז היה הטענה של הברייתא צריך לומר להיתה קורבנותיו בשמיני, אלא בהכרח שרבי טרפון לא קיבל את דברי רבי עקיבא, ושיטת הטענה היא כרבי טרפון, שנזיר תמי מת שגילח את שערו ביום השמיני, מביא את קורבנותיו בתשיעי. דוחה את ההוכחה אמר רבא, שלעולם ניתן להסביר שרבי טרפון קיבל את דברי רבי עקיבא. ובכל זאת לא קשיא, מדוע אמרה הברייתא שהנזיר שגילח בשמיני מביא קורבנותיו בתשיעי? מפני שהמשנה דיברה על מציאות דטבל הנזיר בשביעי, והברייתא דיברה על מציאות דלא טבל הנזיר בשביעי. והתורה הקפידה שיביא הנזיר את קורבנו בטהרה, ולכן במקרה שהוא לא טבל בשביעי, שהוא עדיין טבול יום, שטהרתו נגמרת רק עם הערב שמש, לא יביא קורבנות. וכהקדמה לדברים הבאים, נזכר במחנות שהיו נהוגים בעם ישראל. כאשר עם ישראל היה במדבר, אוהל מועד היה במרכז, וזה היה נקרא מחנה שנייה. מסביבו חנה שבט לוי, וזה היה נקרא מחנה לוויה. כאשר נכנסו לארץ, מחנה לוויה היה הר הבית, ומחנה השנייה היה ההיכל וחצר העזרה. אמר אביי, אשכחיתנו, מצאתי לחברי, לתלמידי, דרב נתן בר הושעיה, דיאטווין וקאמרין, שכך הם ישבו ושנו, על הפסוק שנאמר לגבי זב נקרא בפנים, וביום השמיני ייקח לו שתי תורים או שני בני יונה, ובא לפני אדוני אל פתח אוהל מועד ונתנם אל הכהן. ופתח אוהל מועד מקפיל בבית המקדש לשער ניקנור. מסדר הדברים בפסוק ניתן ללמוד, ומתי הוא בא? בזמן שהוא טבל ועשה הערב שמש. כפי שכתוב לפני כן, ורחץ בשרו במים חיים וטהר, שזה קורה ביום השביעי, ורק לאחר מכן אין, הוא אכן יכול לבוא אל שער ניקנור, אבל אם הוא לא טבל ועשה הערב שמש, הוא לא יכול לבוא אל שער ניקנור. עד לכאן דברי הברייתא, והסיקו התלמידים, אלמא כסבר, זאת אומרת שהתנא של הברייתא סבר, שטבול יום של זב כזב דמי. זאת אומרת, שאחרי שאנו רואים שהתנא של הברייתא סובר, שטבול יום, אסור לו להיכנס למחנה לוויה, למרות שטבול יום שהיה תמי מת וטבול יום שהיה תמי בגלל שהוא נגע בשרץ הם כן מותרים למחנה לוויה, הרי זה אומר שהתנא של הברייתא סובר שטבול יום שהיה זב דינו כזב. ואומר התוספות, אני שמעתי שהסיבה לדבר שזב שונה מתמי מת ותמי שרץ שהתומה יוצא עליו מגופו, ולכן אפילו מדובר על זב בעל שתי ראיות זיבה שהוא אינו מחוסר כיפורים, שהרי הוא לא צריך להביא קורבן, בכל זאת הוא אסור להיכנס במחנה לוויה. ואמר אביי, אמינא להון אנא, אמרתי להם אני, אלא מעתה לפי דבריכם, לגבי נזיר טמא נמי, הדין יהיה כך גם לגבי נזיר טמא. דכתיב, שכך סדר הדברים כתוב לגבי נזיר טמא. כתוב, וכי ימות מת עליו בפתע פתאום ותימי ראש נזרו וגילח ראשו ביום טהרתו, ביום השביעי יגלחנו, ולאחר מכן, וביום השמיני, יביא שתי תורים או שני בני יונה אל הכהן, אל פתח או אל מועד. ולפי דבריכם צריך לומר, מתי הוא בא אל פתח או אל מועד? רק בזמן שטבל ועשה הערב שמש. הפכנו דף, אבל זה ודאי אינו נכון, שהרי מי כדי שערי ניקנור, שהם נקראים פתח או אל מועד, היכה קיימין, היכה מנמצאים בשערי לוויה. ודינם כמחנה לוויה לכל דבר ועניין, שאת כל מחוסרי הכפרה מעלים לשער ניקנור, ושם משקים את הסוטות ומתארים את היולדות ומתארים את המצוראים, והוא הדין גם לשער מחוסרי כפרה כגון זווים וזוות. והתניה, והרי שנינו בתוספתה, תמי מת מותר להיכנס במחנה לוויה, ולא תמי מת בלבד מותר להיכנס לשם, אלא אפילו המת עצמו תיאורטית יכול היה להיכנס לשם, שנאמר נקרא בפנים, ויקח משה את עצמות יוסף אמו, כי אשביע אשביע את בני ישראל למור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. ומהי הכוונה שמשה לקח את עצמות יוסף אמו? אמו במחיצתו, זאת אומרת שאמו זה במחנה לוויה. אז אם המת בעצמו יכול להיות במחנה לוויה, ודאי שנזיר תמי מת יכול להיות שם. כך שלא ניתן להסביר שהוא לא יכול להיכנס עד שיהיה הערב שמש אחרי שהוא טבל. ואם כך אנחנו מסבירים לגבי נזיר, אותו דבר לגבי זב, שאפילו אם עדיין לא העריב שמשו, כיוון שהוא טבל, הוא יכול להיכנס לשם. אלא בהכרח צריך לומר שטבול יום של זב כזב דמי. אלא בהכרח צריך לומר, ונקרא כגרסת התוספות, שטבול יום של זב לאו כזב דמי. שאחרי שהוא מנה שבעה ימים נקיים וטבל, הוא לא נחשב כזב גמור שעוד לא טבל בכלל.
ומותר לו להיכנס למחנה לוויה. ואפילו אחי, ועם זאת, כיוון שזהב שראה שלוש ראיות וטבל, אם עדיין לא העריב שמשו, הרי שהוא דמחוסר כפרה, וזו הסיבה שהוא לא עיל, שהוא לא נכנס למחנה לוויה. והסיבה לדבר, הועיל והוא מחוסר כפרה, שהוא עדיין לא השלים את תהליך הטהרה שלו, שחסר לו גם הערב שמש וגם את הבאת הקורבנות שלו. מה שאין כן זהב שראה שתי ראיות שהוא לא חייב להביא קורבנות, שאחרי שהוא טבל מותר לו להיכנס לשער ניקנור, אפילו אם לא העריב שמשו. והוכחה לדבר, ואי היה מדובר בזהב שטבל וכבר היה הערב שמש, כך שהוא רק מחוסר כפרה שבמחנה לוויה קאי, שהוא עומד בשער ניקנור, אז אם כך, עמי קקרי לאוהל מועד, שהרי הוא עומד במחנה לוויה, ומשמעות המילים פתח אוהל מועד זה מחנה שכינה, ולשם ודאי אסור לו להיכנס כל זמן שהוא מחוסר כיפורים. אלא בהכרח למימרה צריך לומר, מה הטעם, מה שם למחנה שכינה, שבבית המקדש זה מקביל לתוך העזרה לפני ההיכל, שמחוסר כפרה לא עיל, לא נכנס לשם, ומזה נלמד שאף למחנה לוויה נמי מחוסר כפרה לא עיל. גם למחנה לוויה אסור למחוסר הכיפורים שבו דיבר הכתוב להיכנס. כפי שהסביר אביי, שמדובר על זב שראה שלוש ראיות שיש בו שתי חסרונות, הוא גם טבול יום והוא גם מחוסר כיפורים. וזו המציאות שעליה דיבר הפסוק, ולא כפי שהבינו חבריו של רב נתן בר הושעיה, שטבול יום צריך ערב שמש לפני שהוא יביא את הקורבנות שלו. ומשלימה הגמרא את ההוכחה של אביי, והתא מנלן, ומה המקור שלמחנה שכינה אסור למחוסר כיפורים להיכנס? דתניא, ששנינו בברייתא, על הפסוק נקרא בפנים, כל הנוגע במת בנפש האדם אשר ימות ולא התחתה, את משכן אדוני תימא, ונחרטה הנפש ההיא מישראל, כי מי נידה לא זורק עליו תמי יהיה, עוד תומעתו בו. ודרשה הברייתא את המילים תמי יהיה, שזה בא לרבות טבול יום, שאסור לו להיכנס לעזרה, ואת המילים עוד תומעתו בו, שזה בא לרבות מחוסר כפרה, שגם הוא אסור להיכנס לעזרה. עד לכאן דף מ"ד.